Caja. Auto fürs Mazzatschum. Und so weit. אנחנו מודיעים לכם שהשתנה סדר החיים. קודם כל יש שלטון חדש באזור, והשלטון נמצא בידי צבא הגנה לישראל, ועל פיו אישק דבר. אם צדקנו, לא צדקנו, זה היסטוריונים החליטו. אנחנו זה אנחנו, והם זה הם. אין להם זכויות של אזרחים, לא אזרחי מדינת ישראל, וגם לא אזרחי שווייץ או ארצות הברית, אבל הם תושבים ובני אדם, וכך התייחסנו אליהם. הוא קשר את ידיים מאחרי הגב עם עוד זוג אזיקים, הוא הכר אותי בעיניים באגרופים, נתן לי מכות קראטה בבטן. מה אתה שואל, אם אני מכיר את הדברים האלה? אם בתור שופט היית מודע, נגיד, לאלה? אני הייתי מודע לזה. לא דברים שקל לחיות איתם. אם אתה משוכנע שיום אחד לא תגלה שהרבה מאוד אנשים ישבו... אני לא משוכנע. לא תמיד הסדר והצדק הולכים שלובי זרוע. אתה מנהל משפט כנגד האויב שלך. לא כנגד, אתה שופט. אתה שופט, אבל הוא עומד מולך והוא האויב. זו סיטואציה שהיא לא טבעית בשום מצב, אז כל עוד היא זמנית, בסדר. אבל כשנמשכת 40 שנה,